טה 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 טם, טה טה טם. האם אתם רוצים ככה שניתן גם איזו תחושה של ערפל קטן, של משהו שייתן עוד איזה אלמנט מסוים לציור עצמו? אז בואו נראה. אנחנו יכולים בתפריט Windows להוסיף את נושא של פוג, ערפל. והנה כאן Display Fog. ראיתם כל התמונה ככה נראית יותר בערפל. אז בביו גם ראינו Display Fog. אבל כאן יש לי גם את האפשרות קצת לשחק עם העוצמות של הפוג. שמים לב כל מיני רמות כאלה של דהוי. וכאן איזה background color אתם רוצים? האם אתם רוצים use background color? אני יכול לבחור. הנה כאן נניח יותר גוון אדמדם מסביב. או לא רוצים. אם אני בוחר כאן אז אני בוחר את הנה כאן הצהוב הזה. זה בהחלט אין ככה אלמנט יפה לתמונה עצמה. כי התמונה היא חתוכה, היא רק הגוף עצמו. אם אני אבחר את זה אז אני חוזר ללבן. אז זהו, אז יש פה את המשחק הכפול, גם של הצל. הנה כאן, תראו כאן את כמה עכשיו, ברגע שיש לי כאן background color, כמה זה משמעותי לעומת הלבן. דימה, בוא נלך למשהו יותר כהה. יש פה משחק קצת שאפשר להוציא דברים מעניינים.